ואז מה קורה? שלחו לי הודעה, והיום אנחנו בסרטון של יאיר. המונג אס צ'יטים. אנחנו יאיר שקט, אני בסרטון. די, עכשיו באמת. אנחנו בסרטון שאנחנו מראים איך לפרוץ להמונג אס. צריכים לכתוב happy mode או בעברית או באנגלית, אני כותב בעברית. נכנסים לראשון. מה? תגיד. אני האקר, נכון? כן. אז יש כאן עוד האקר. תראה. הוא הרגע יצא. יופי. הנה הוא נכנס. אוקיי, אז חברים. אז אנחנו נראה לכם איך להוריד המונג אס צ'יטים, אבל בשביל את זה נראה לי אתם צריכים למחוק המונג אס רגיל, או לפחות מה שאני עשיתי. תבדקו, אם זה עושה לכם האפליקציה לא הותקנה במונג אס צ'יטים, זאת אומרת שאתם צריכים למחוק המונג אס רגיל ולהוריד המונג אס צ'יטים, אז קחו בחשבון את זה. וזה נגד אנשים שהם בלי צ'יטים, צ'יטים אונליין. לוחצים פתיחה, מתקינים, למטה יש פתיחה, לוחצים על הכחול, התקנה, ואז עושה, האפליקציה הותקנה. 3, 4, ו... אתם לוחצים פתיחה, ואז זה פותח לכם... רגע, חכו שנייה חברים. אוקיי, נכנסתם כבר לאפי מוד מעולה. אתם צריכים לכתוב המונג אס... רק באנגלית, אוקיי? אתם לוחצים על הראשון, ואז אתם מחכים שזה יתקין לכם. אתם עושים התקנה. כשזה יתקין לכם, אז יש לכם המון גסצ'יטים. יאללה, ביי.